מה קורה יוטיוב? כאן ארז גבאי, ברוכים הבאים לערוץ שלי, והיום חברים, פתיחת חבילות ופרסים מהוויקנד ליג האחרון. חברים יקרים, מי שרוצה להירשם להגרלה ועוד לא נרשם, חברים, זה 200 שקל לקנייה, גם בסוני וגם באקסבוקס יש לי, אני מחלק לאחד מכם, מי שיזכה בהגרלה, כל מה שאתם צריכים לעשות בשביל להיכנס להגרלה, זה פשוט ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב להירשם לערוץ, וללחוץ על כפתור הפעמון. אל תשכחו לתת גם בלייק ולרשום לי בתגובות את מי אתם קיבלתם, ויאללה חברים, בוא נתחיל. אז נמצא איתנו כאן חברים תמיר לוי, עוד מי שעוד לא עשה לו סאב, אז לכו עכשיו לערוץ שלו ותתמכו בו ותעזרו לו להגיע כמה שיותר רחוק. תמיר, דבר אלינו, מה המטרה שלנו השבוע? טוב, אז חברים, המטרה שלנו השבוע כמובן זה דיפאי, עזארד, פוגבה והמלך ערן. כל השאר, אמנם יש פה פיאניץ', יש פה ג'ורדי אלבה, כל האלה, אבל אנחנו לא צריכים אותם, אז בוא נמשיך. מה קרה לך? יש פה בקמבו, אחי. כן, נראה מבועל, לא? וואו, מה זה מבועל. גם ג'ורדי אלבה לא טוב לנו בתכלס. כן, מה שאמרתי, על הפנים. על הפנים. אז יש לנו את פוגבה, עזר ודפאי. וזהבי. והמלך ערן. איך קיבלת את דאבור 99? תקשיבו, כל מי שרוצה דאבור 99, תקשיבו מה אתם עושים. אתם נכנסים לפיפה. עושים סאב, עושים לייק. אתם עושים סאב לי ולארז. נכנסים לפיפה, עושים קלוז אפליקיישן, יוצאים מהחדר. אתה יודע שזה נכנס, כן? ברור לך. כן, ברור. יאללה, שתי אולטימט פיק. אוי, מה? קנסל, קנסל, קימה. איזה מבועל אני. אז יש לנו ליד 3 פלייר פיק. אחד פרימיום, אחד ג'מבו ו-70,000 קוינס. שולחים לצדקה, חברים. מאיפה מתחילים? מה האחרון הראשון? אחרון, יאללה. יש לנו פה את זהבי. יש! דפאי! יש! יופי! טוב לנו, התחלה טובה. יאללה, מי השחקן השני? פה אנחנו רוצים לקבל פה איזה זהבי, איזה... זהבי, באמת. זהבי. תן לי את עדן. חזירות עדן. חזירות? אמרתי ככה חזירות. כן. קח את ה-84, לא נעשה כלום עם אף אחד מהם. יאללה, אחרון, יאללה זהבי, ערן, ערן. ערן, ערן, ערן. נו! גליק. אמרתי לך שגליק יבוא, וגם אמרתי לך שהוא יבוא. וגם בקמבו אני מת. כל המבועלים באותו חבילה. אבל איפה ערן? איפה ערן? יאללה, גליק. אז זה מה שיצאנו, גליק, דפאי ורונדון, יש לנו פה את דפאי. דפאי חמש סקילס, וואו. אחי, שחקן לפנתיאון, מה זה? כן, דפאי חילוף מפחיד. יאללה, עוברים לחבילות. אז החבילות שלנו השבוע, יש לנו פה ג'מבו, אולטימט, אולטימט ופרימיום טים אוף דה וויק. מתחילים עם הג'מבו, חבילה של 100,000. אני מאמר שתי ווקאוטים, עם כל הארבע פה. שתי ווקאוטים. אני, יש לי הרגשה רעה. הנה, הראשון לא בא כלום. זהבי! כמובן. סתם, זהבי אינפו. אני מת. זה רע. חבילה של 100,000, תראו מה הכי גבוה, 84. וואו, מה יהיה איתכם? באחד מאלה יוצא ווקאוט. אתה בטוח? מה נתחיל עם השני? יאללה, בוא נתחיל עם השני. יש פה ווקאוט. אם אין פה ווקאוט, יש פה ווקאוט. יאללה, יאללה. אוי, נו, ספרדי זה אף פעם לא טוב! תיאגו 88? כמה הוא? 87? הוא לא טוב. הוא לא טוב, נכון? אין מה לעשות איתו. אולי יש איזה משהו מתחתיו, לא? אף פעם אין, אה? המשפט הזה אף פעם, אתה מבין? המשפט הזה אף פעם לא... כן, יוס. טוב, הבטח את הווקאוט בוואי הווקאוט, נשאר לנו פה עוד ווקאוט אחד לפי מה שאתה אומר. בואו נמשיך עם האולטימט הבאה. יש פה? לא. אין פה. לא, אבל תקשיב. נו. רגע, זהבי לא ווקאוט, נכון? זהבי לא. סבבה. מנולס. אתה לך זה אחלה אנטרי, תדע לך. אם אתה נתקע פתאום וזה. מי שרוצה, אני מגריל אותו. תעיף אותו מהר, אתה לקום הזה, זה כבר פעם שלישית שהוא בא לפה. החבילה המרכזית שלנו, שיש שם כנראה את זהבי, לא? תנו לי רק את ערן, באמת. יאללה, פרימיום אוף דה וויק, 3 שחקני אינפורם. האם יש פה ווקאוט? יש ווקאוט, אחי. פוגבה. לא.
כן, תיארתי לעצמי, זה דגל... מי זה? דגל רונדון! אוי ואבוי. מגעיל! אוי ואבוי. פליז, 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 בבקשה. אין, אין להם עזור. כמה שווה 21? ואלה סתם. טוב, יאללה, למשתמש הבא. אז המשתמש הבא שלנו זה של תמיר זילברמן, אליט 2 חברים, 25 ניצחונות מתוך 30. בואו נעבור לפתיחת חבילות והפרסים, ואולי פה נוציא את זה, אבי. טוב, אז כמו שאתם רואים, יש לנו פה אליט 2, 25 ניצחונות. שלוש שחקנים לבחירה, פרימיום טים אוף דה וויק 1, חבילה של 100 ו-100 אלף קוינס שהולכים לתרומה. יאללה. טוב. תבחר את האמצעי הפעם. האמצעי? פה יש לנו זהבי? אין, הוא לא רואה... נשבע, הנה, הנה, תקשיבו טוב. לכו לסרטון הראשון, לראשון עם דאבור, זה אותו חמש פלייר פיק שהיה לנו. באמת, כל החמישה נראה לי. איזה מגיל, יאללה. מה, רונדון, אה? בוא נה, מה שאתם עושים את זה ככה, אחי, זה אותו חמש, אתה יודע. ברור, נו מה. וואו. יאללה. יאללה. הנה, עוד פעם אותו חמש, אני מת. אותו דבר, אחי. לא, נכון, זה אותו דבר. דימיטרוביץ' הזה פעם ראשונה אני רואה, כאילו זה יצא עזרד, אחי. כן, אבל שלושת אלה יצאו ביחד גם. אלה לא עוזבים, אני קלטתי את העסק, הצ'ירית שבקמבוק גבוהים. יאללה, תרוב, חרקים. יאללה. בבקשה, ערן, בבקשה. שומע אם יוצא משהו, צעק יש. איזה יש, תגיד. איזה ביזיון. פחות אצלנו גירדנו את דיפאי, אתה יודע מה? וואלה, אני פתאום מבסוט. איזה דיכאון, מה זה? איזה זבל. דרך פעם צ'יט. דרך פעם צ'יט שעשה לנו את רונדון וגליק, שתהיו בעניין. אה, יש לי פה זבוב. טוב, פתח את המגאפק, אם בשתיים לא יהיה כלום. אין להם כלום במגאפק. טוב, אז החברות שלנו זה ג'אמבו, מגה מגה, מולטימט, אולטימט ופרימיום טים אוף דה וויק. בוא נתחיל עם המגות. קח אינפור ראשון. ווקאוט ראשון. אז אינפור. תראה פינטה! מה זה הדגלים האלה? תראה את הדגל! הם צוחקים עלינו, באלוהים! איזה דגל! יואו, באלוהים מסתלבטים עליהם, נשבע לכם. עוד מגה, עוד מגה. אין, אין כלום בחבילה הרעה הזאת, באמת שום דבר. מה, זה החבילה הכי רעה שראיתי, באמת. אין בה כלום, באמת. מה זה, אחי? אה, יובה! אין לי בעיה איתו. אחלה רוגני. ג'אמבו! ג'אמבו, ג'אמבו, ג'אמבו. ג'אמבו שגם בא. אין ווקסט. אין כלום. רק באולטימט יש. לא, ואלן, אני כבר לא בונה על זה ממש, כאילו זה... איך בחבילה של 100,000 אין כלום? אתה יכול להסביר את זה? מה זה? על הדגלים האלה, באמת, עושים לבחילה, באמת. הדגלים הרעים האלה. אוי, לא יקפוץ דגל ישראל, מה ביקשנו? אין לי בעיה לקבל איזה מונס, אתה יודע, סתם מונס 76 כזה, סתם. הלוואי. בטח. יש לך הרגשה למנת עצמאית. לא, אחת מהם יש ווקות, אמרתי לך, זה אולטימטי, חייב אחד מהם. אני פותח מה שיוצא את זה. איזה ביזיון. תשמע, זה באמת ביזיון. אה, שבוע הם עושים צחוק. הנה זה אבי. יואו. מה יהיה עם הדגלים היום? מרוקו. מה אתה מעדיף, אחי? תכלס. ספרדים? לא, וואלה, לא ספרדים. אמיתי. בוא תראה קצת עולם. וואלה,
איזה חבילות. ופייט, עדיף היה לעשות פייט. כן, למה לא צרפתי? קצת תקווה, אני יודע מה. לפה התכנסנו, פרימיום טים אוף דה וויק, פאק. פאק? פאק. יאללה, יש לנו פה זהבי? לא. עכשיו עושה ככה, אנשים ישארו בתגובות, למה אתה עושה ככה לפני שאתה פותח חבילות? איך יש לך דאבר 99? זה הכי מאלף. וואו? אמרו לי, יאו, אוקיי. יאללה, סמל של ונצואלה. יואו, אני לא מאמין. תשמע כמה פעמים הוא יצא, זה כבר לא הגיוני. וואי, חייב להחליט את זה, אני ש... אתה יודע, זה כבר מגעיל כאילו מה שקרה פה רגע. יואו, איזה סבור... שבוע בוש... הדבר היחידי שיהיה פה את זהבי בחוויות האלה. זה כבר ממש... עוד פעם, אחי, השארית שבו זה... תקשיבו טוב! יצא לנו את השחקן הזה, באמת אולי 15 פעם. אמרתי 10, 9, 15 פעם. הכי מגעיל שראיתי, באמת. שבוע הכי בושה שהיה מעולם. באמת שבוע מגעיל. אבל אני מגריל את סמולינג, מי שרוצה, שיעשה סאב, יעשה לייק. כל מי שרוצה, אני מגריל אצלי במשתמש את צ'ריצ'ב, אפילו שאין לי אותו. מגריל אותו. כנסו אליי, תעשו לייק, תעשו סאב, תעזרו לי להגיע ל-4,000, בבקשה. כמה אתה? 3,900. תעזרו לי להגיע ל-4, הלו! חסר לי... 4,000 סאבים, חבר'ה, הוא... עוד כמה? עוד 100? 50. עוד 50, יאללה חבר'ה, אני סומך עליכם, לכו תעזרו לי להגיע ל-4,000. מה אני עושה בצ'ריצ'ב עד עכשיו? יש פה ילדים. לא, ביקשתי כוס מים, הבנת? אוקיי. כוס מים. חברים יקרים, תודה רבה שצפיתם, אוהב אתכם מאוד, מעריך אתכם מאוד, עד שכחו לתת בלייק ובסאב לשנינו אם אהבתם, חצו גם על הפעמון, זה ממש ממש עוזר. רוצה להגיד עוד משהו לצופים? תמשיכו לצפות, תמשיכו לתמוך, מעריך את זה מאוד, אוהב אתכם. תודה רבה לכולכם. יאללה חברים, אוהבים אתכם מאוד, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.